שמי אוריאל, וזה המדריך המלא ללעבור לארצות הברית באמצע תיכון. חלק אחד. איך למצוא חברים. כשהגעתי לארצות הברית בכיתה י"א, בניתי על למצוא חברים בכיתה שלי. לא ידעתי שכל שיעור זה בכיתה שונה, ושרוב האמריקאים פחות פתוחים לחברות חדשות. אז מה עושים? דבר ראשון, תבדקו אם יש שבט של הצופים הישראלים באזור שלכם. אם יש, תצטרפו. גם אם הייתם בצופים בישראל, גם אם לא, זה לא משנה. ככה אתם יכולים להכיר ישראלים שעברו לפה כמוכם. דבר שני, תבדקו אם יש קלאב או קבוצת ספורט שמעניינת אתכם. אני ממליץ להצטרף לקלאב של קיר טיפוס, להתחיל ללכת עם האנשים שם. זה אחלה, זה ממש כיף ויש שם אחלה אנשים. לגבי הספורט, אתם יכולים למצוא שם חברים, אבל קחו בחשבון שזה מאוד מאוד תחרותי אם אתם בבית ספר ציבורי. אם לא שיחקתם בקבוצה כלשהי בישראל, תלכו על הקבוצות ריצה או פריסבי או האבקות. אני מאוד ממליץ על האבקות. מהניסיון שלי, רוב החברים שלכם יהיו או ישראלים או יהודים אמריקאים, או עוד כאלה שעברו לפה באמצע החיים. חלק 2. לימודים. אם אתם רוצים שהתעודה שלכם תחשב כבגרות, אתם צריכים לעשות סך הכל 4 AP, הכל עם ציון מעל 3. אתם יכולים לעשות את זה במשך 4 שנים שלכם בתיכון. ה-SAT שווה לפסיכומטרי עם הציון מעל 1350, וה-SAT יותר קל מפסיכומטרי, אז אני ממליץ לנסות להשיג את זה. בשונה מבארץ, ייתנו לכם פה לבחור איזה מקצועות ללמוד. כל בית ספר זה שונה, אבל בעיקרון חוץ ממקצועות הליבה, יש גם מקצועות בחירה, כמו קרמיקה ויזמות וכל מיני. קחו בחשבון שתהיו עם טכניקים במקצועות בחירה אם אתם מחליטים לעשות את זה. אם אתם צריכים עזרה בלבחור שיעורים, תרשמו לי בתגובות. חלק 3. רישיון. תעשו רישיון כמה שיותר מהר משני סיבות. א', צריך לנהוג לכל מקום פה. ב', זה בחינם וחוסך לכם אם אתם עוברים חזרה לישראל. כשאני הגעתי, מיד עשיתי תיאוריה, ו6 חודשים אחרי זה היה לי רישיון. איך שזה עובד פה, במשך 6 חודשים אחרי התיאוריה יש לך פרמיט, זה אומר שמותר לך לנהוג עם מבוגר, מלווה. אחרי ה6 חודשים האלה עושים טסט, ואם אתה עובר אתה מקבל רישיון, אתה יכול לנהוג בלי מלווה, רק אסור לנהוג אחרי 11 בלילה. אחר כך, כדי להמיר את זה לישראל, אם אתם חוזרים, אז בעצם יש לכם רישיון תקף לשנה, ואחרי זה תצטרכו לעשות טסט. אבל זה חוסך לכם את כל השיעורים וכל הדברים האלה. חלק 4. צבא והכנה לצבא. אם אתם חייבים או רוצים להתגייס, בין אם אתם יודעים הרבה על הצבא או כמעט ולא, תקראו את הספר הדרך לקרבי מיובל אילם. אפשר לקנות גרסה וירטואלית ולקרוא בטלפון, רק תחפשו בגוגל. אם אתם רוצים לדעת איך להתכונן לצבא מארצות הברית, תכתבו לי בתגובות ואני אעשה סרטון. בקיצור, מקווה שהוספתי מידע מועיל. אני עברתי לארצות הברית בכיתה י"א, והייתי רוצה שמישהו יספר לי את הדברים האלה. אם אתם עברתם לארצות הברית לאחרונה ויש לכם שאלות, תנו בתגובה, אני אשמח לעזור. יאללה ביי.